בסדר? כן. אז ככה, כשאני פותחת את לופה, אני יכולה לפתוח, ואני מזכירה לכם עוד פעם את האלבום, את הגודל, את התבנית, הגודל שצריך להחליט עכשיו ואחר כך אי אפשר להתחרט. אני פותחת מוצר, אלבום חדש, הבא, לופה קלאסי. אגב, לא אהבתי את האלבום המוצר שלהם של בר מצווה. טוב. הכל בסדר. לא חייבים. עכשיו ככה, אני רוצה שתשימו לב, אני עוברת לעמודים 2 ו-3. בעמודים 2 ו-3 כברירת מחדל יש לי תמונה אחת, אתם רואים שהיא בירקרק, וטקסט אחד שהוא באפור. לדוגמה, אני מכניסה לכאן תמונה, בסדר? אני שמה את התמונה איפה שהוא, ועכשיו לטקסט אני רוצה להוסיף את הפרשה של הילד. בסדר? אני נכנסת לגוגל. מכירים ואוהבים? פרשת דברים, ספר דברים. לא. אוקיי? למה אני לא בתא הנקודה שלך? תכף, תראי על המסך. מה? אוקיי. איפה היא? לא, ואני עד עכשיו רוצה את כל הפרשה. מבפנים בסדר. יופי. מתחילה לסמן. קליק שמאלי וגרירה. יש? אורית, קליק שמאלי וגרירה על הכל. מריה, מה אני עושה עכשיו? ימין והעתק. מריה, מאיפה הטקסט שלי עכשיו? אצלי ביד. אני יכולה להדביק אותו בלופה, אני יכולה להדביק אותו בעוד 1,000 מקומות אחרים. הוא אצלי ביד. העתק. אין לי יכולת לגזור מגוגל. אני מעתיקה. אני יכולה לפתוח עכשיו קובץ וורד. לא. אני יכולה להדביק אותו בוורד? כן. אני יכולה להדביק אותו בפייסבוק? כן. אני יכולה להיכנס לוואטסאפ, לקבוצה שלנו, ולהדביק אותו שם? ובטח בלופה. בטח שכן. אני מראה בדיוק את אותה טכניקה. עכשיו הוא אצלי ביד, ואני יכולה להדביק אותו איפה שאני רוצה. בשני קליקים, אני בתיבת הטקסט שלי. מה יש בה כרגע? כלום. עריכה והדבק. יש? עריכה והדבק. זה הכל, והנה הטקסט כאן. הוא צריך להיות, תכף אני אראה לכם שוב, הוא צריך להיות, שנייה רגע, הוא צריך להיות קצת יותר קטן, כי הוא לא נכנס לכל הדף. עובד? הלך לי יופי. טוב, אצלי הוא תקוע. רושמת הכל. שנייה, בסדר, אני פשוט באמצע הקלטה. שנייה. אני לוחצת שני קליקים על הקלקה כפולה להכנסת הטקסט. טוב, הוא תקוע עכשיו. לדוגמה, אני אכנס לפייסבוק, הטקסט עוד אצלי. הטקסט עוד אצלי, אני יכולה להדביק אותו, להמשיך ולהדביק אותו, עד מתי? עד מתי שאני רוצה, או עד שאני אעתיק משהו אחר, או עד שאני אקבל את המחשב. כאן אני יכולה להקליק ביצירת פוסט, להדביק אותו? כן, קליק ימין, והדבק. קליק ימין, והדבק. והנה הטקסט. בסדר? אז יש גם וגם וגם וגם. זהו, שולחת לכם את זה.